I'm a golden boy, come here to enjoy. I'm the king of fun, let me show you how we do it. יום עצמאות שמח למדינת ישראל, 71, ואני ממשיך מכאן, מהבמה של קריית שלום. אנחנו ממשיכים הלאה, להמשיך לטייל ברחובות תל אביב ולראות מה יש לעיר להציע. ולתפארת משטרת ישראל. טוב, אז בסופו של דבר החלטנו לשבת במסעדת סוזנה. התחלנו ללכת ברחוב וחיפשנו מה לעשות. בסופו של דבר לא מצאנו, נכון? לא מצאנו מה לעשות. הסתובבנו, בדרך כלל פלורנטין מלאה באנשים ביום העצמאות, והיום היה ריק לחלוטין. פשוט הסתובבנו והסתובבנו ומצאנו את סוזנה שנמצאת בנווה צדק. מסעדה טובה, כיף פה, אווירה טובה, אוכלים, שותים, עוד מעט תראו גם מה אנחנו אוכלים. בינתיים אני כבר טעמתי את האור, וממש טעים, ועושה חשק להמשיך. אז שיהיה לכם בתיאבון בנות, נראה ממש טוב, נכון? תודה רבה שרון. תודה רבה למסעדת סוזנה. היינו ממש רעבים. טוב, אחרי סוזנה, שאכלנו את האוכל היה ממש ממש טעים, החלטנו ללכת לרחוב רוטשילד בתל אביב. אולי שם נמצא איזה משהו, בינתיים אני שומע מוזיקה, ואנחנו בדרך לשם. הגענו לרחוב רוטשילד בתל אביב. החגיגות פה רק מתחילות. הגענו הביתה. הלכנו איזה 3 קילומטר ברגל, לא מצאנו מוניות, אף אחד לא רצה לעצור לנו. בסך הכל היה נחמד, נכון מריאל? מעולה. אתה עייפה? קצת. סוג של. היה לנו יום ארוך היום. ארוך. אז שיהיה לכולם חג עצמאות שמח. עירית כבר הלכה לישון. לילה טוב.